נחל כתליו, ירידה לעין גיורא. עכשיו תקשיבו משהו אחד חשוב. הנה, סבא עכשיו זאת הזדמנות להשיג אותו. תזכרו קשר ריימי, חבר'ה. לאן אתם הולכים, ילדים? לאן אתם הולכים? לאן אתם הולכים? מה, התבלבלתם? אני יכולה ליפול. אז אל תפלי, אז אל תלכי. ילדים, נפלתי. נעלה, אז תעשי קולש. ואם לא, אז אפשר לא לעשות את זה דווקא פה. עברתי מפה בערך. מה, אתה שר פעם? יצא. נו, תפס, נראה אותך מטפס שמה. יאללה. יאללה. אולי קלות. תשאירו את התרמילים למטה ותחטפסו. טוב, לא ממש. כן, זה לא ממש כרגע. נו, קדימה, בלי תירוצים. נניח מישהו הולך הפוך, הולך בדיוק בדרך הפוך, אז הוא צריך פה לעלות. כל הכבוד. כל הכבוד. טרזן וצ'יטה. לאט לאט. כל הכבוד. רמי יורד יותר בזהירות ו... יותר מהר. מה, הוא לא יותר מקבל מהר, לא מהר. לא, ידעתי, יותר טוב מפה. נועה, מפה. מפה. כי פה אפשר, אין פה, צריך לקפוץ, ופה לא. נטרי על שליטה רגע? לא, מפה משם. לא חייבים לקפוץ. תראי, אם תלכי לשם, פה זה פשוט, את תתגלשי למטה, אבל לא כדאי לך. אבל זה כיף. פה יש עוד מדרגה, לא משנה. אני לא יכולה לרדת, תמיד. במקום שהיינו קודם היה ממש חושך. נכון. אבל זה מקום שהוא נחל נורא יפה, שעולים מיגור, מקיבוץ יגור, עולים למעלה בנחל בין שלעים. גם גלי? רגע, אז תכף אני בודקת את זה, תכף אני אגיד לכם. נשאל את זה מה הוא חושב. עכשיו, אני הולכת, אתם יודעים מי זה אסה? אח שלי? בכל אופן, אח שלי, אסה. אחר כך צריך ללכת את כל הדרך חזרה עד האוטו? יבואו לקחת אותו. מה? היי סבא, מה העניינים? היי נועה. היי. היי אותם. כי אני כותב הכי מהר אצלנו. חבר'ה, תסתכלו רגע עליי חבר'ה. מה דיברנו על השביל הירוק והכחול? למה אנחנו הולכים? איזה צבע זה שם? ירוק.
ומה אמרתי שאם נפגשים בכחול מה לעשות? לא הולכים אליו. איך? לא הולכים אליו. לאן לא הולכים? לפה. מה? הולכים